ועכשיו לפינה המשפטית שלנו. במסגרתה, אתם פונים לעורכי הדין בעמוד הפייסבוק של התוכנית, והם משיבים לכם כאן אצלנו. איתנו היום עורך דין רפאל אלמוג, העוסק בדיני ביטוח ונזיקין, אלמוג שפירא, משרד עורכי דין. שלום לך רפאל. שלום איתן. אתה מוכן לשאלה? אני אשתדל. יאללה, בוא נתחיל את השאלה. שמי שלמה, אני בן 73 מרצליה, ובשנים האחרונות אני סובל ממחלה קשה. לאחרונה, פניתי לחברת הביטוח בבקשה לקבל תגמולי ביטוח סיעודי. התשובה שקיבלתי הייתה שחברת הביטוח דוחה את הזכאות שלי בגלל שלפי הבדיקות שלה לא נתתי מענה מלא בעת ההצטרפות לביטוח. לא רק שהם לא שילמו לי, הם גם ביטלו לי את הפוליסה. אני לא יודע מה לעשות. אודה לעזרתכם. טוב, שלמה, האמת זה מאוד מאכזב לקבל תשובה שלילית מצד חברת הביטוח. אנחנו במשך שנים רבות משלמים פרמיות, ואנחנו מצפים מחברת הביטוח לעמוד לימיננו בעת פקודה. במקרה שלך, מה למעשה טוענת חברת הביטוח? היא לא טוענת שאתה לא עונה לתנאי הפוליסה, זאת אומרת שאתה לא סיעודי, אלא היא אומרת שבעת ההצטרפות לביטוח, אתה הסתרת ממנה מידע רפואי. עכשיו, ישנן דחיות שהן רק לשם הדחייה, וזו דוגמה אחת מהן. אני רוצה שתבין, חברת הביטוח, כאשר היא מקבלת לביטוח מבוטח, היא מחויבת לבדוק ולעיין בתיק הרפואי המלא. הרבה מאוד פעמים, אם לא ברוב המקרים, היא לא עושה כן. וכעת, למרות שהיא לא עשתה שימוש בטופס הוויתור על הסודיות הרפואית, למרות שהיא החתימה אותך סביר להניח בעת ההצטרפות לביטוח, ולמרות שיכול מאוד להיות שבהצהרת הבריאות ובתופסי ההצטרפות אין בכלל שאלה שנוגעת למקרה הזה. ולמרות שיכול להיות שבמקרה הזה היא בכלל צריכה להוכיח כוונת מרמה, שהסתרת ממנה בכוונת מרמה את השאלה הזאת או את המידע הרפואי הזה, היא צריכה לעמוד בנטלי הוכחה מאוד מאוד כבדים להוכיח טענות כאלו. ולכן, אתה צריך להבין שאסור לקבל דחייה כזאת ככתבה או כלשונה. אתה צריך להתייעץ עם רופאים, עם עורכי דין, אתה צריך לבחון את חוקיות הדחייה, ואתה תגלה, תתפלא לגלות, שבבתי המשפט ישנם שופטים שמגלים אפס סובלנות לדחיות שכאלו. יש אפשרות לערער על הדחייה או כמעט אוטומטית הזאת של חברות הביטוח לפני שמגישים עירור לבית המשפט? התהליכים בבית המשפט יכולים לקחת הרבה מאוד זמן, ויכול להיות שאין לנו כאן את זה. בהחלט, איתן. קודם כל, הליכים בבית המשפט אכן לוקחים זמן, אך אני לא ממליץ על כך. אני אסביר גם מדוע. כאשר חברת ביטוח דוחה תביעה, היא חייבת לנמק בכתב ובהזדמנות הראשונה את כל נימוקי הדחייה. אם אנחנו פונים אליה פעם נוספת, למרות שהיא כבר סגורה מה שנקרא עם נימוקי הדחייה, אנחנו מאפשרים לה פתח למקצה שיפורים, ובמקום להתמודד עם טענה אחת איתן בבית המשפט, אנחנו יכולים למצוא את עצמנו עם סל של טענות. לכן, עדיף לקבל את הדחייה, לפנות לעורך דין ולבחון את האפשרויות. תודה רבה לעורך דין רפאל. תודה לכם. אם גם לכם יש שאלות לעורכי הדין שלנו, אל תעססו. תנו לעמוד בפייסבוק של התוכנית, ואנחנו מבטיחים לסייע או לנסות.